لهم مغفرة وأجر عظيم. במפעל הזה עובדים בערך 2,000 אנשים, חצי מהם מוסלמים, בדואים, ערבים ממזרח ירושלים ופלסטינאים, וחצי יהודים. ואנחנו חוגגים את החגים אחד של השני כל הזמן, אבל ברמדאן הזה שאנחנו חוגגים היום, אנחנו רוצים להעביר מסר, העובדים מבקשים להעביר מסר של שלום, של תקווה, של דו-קיום, ואנחנו רק 20 קילומטר מעזה, ואנחנו רוצים שהם ישמעו אותנו ויראו אותנו, שאפשר אחרת, אפשר לשתף פעולה, יש תקווה לשלום, וצריך לקחת אחריות על השלום ולייצר את השלום, אפשר לעשות את זה. היום יחד העובדים המוסלמים והעובדים היהודים עושים ארוחת אפטר שבירת הצום. זה מסמל של אחווה, זה מסמל של אחדות, זה בעצם מסמל שאנחנו גם שמחים בשמחה של השני. I wanted to be here to celebrate with the people of Rahat. I love Rahat. I've been here several times. I love the community. Why would you miss iftar? An outdoor iftar, thousands of people. This is the biggest iftar in Israel tonight. I'm not missing it for anything. אני מאוד שמח על ההזדמנות לברך אתכם ביום בו אתם מתכנסים יחד לציין את שבירת צום הרמדאן בסעודת איפטר. בשבילכם, אירוע שבו יושבים יחד מוסלמים, יהודים, נוצרים ודרוזים הוא דבר שבשבילה. כבוד הדדי, זה המפתח. אנחנו מכבדים אותם, הם מכבדים אותנו, כולם פה מרוויחים, שכר שווה, ההזדמנויות שוות. יש לנו פה מנהלים פלסטינאים שמנהלים יהודים ישראלים. בני אדם מתרגלים ומכירים ונחשפים אחד לשני, וזה הקשר הכי טוב. ואנחנו זקוקים לזה, ואסור לנו לתת לאף שסע לשבור את מערכת היחסים בינינו. There's always a solution and hope. And both Gazans, Palestinians, Israelis, Jews, Arabs have shown over the years how much they believe in hope and the fact that there are solutions. I think we just have to ensure that everybody's working harder. Let's stop managing the conflict. Let's start managing peace. Let's start managing the future. יכול להיות פנטסטי כאן כשנתחיל לשתף פעולה. כשהזמן יהיה מתאים, אני רוצה להיות המעסיק הראשון שיעסיק אנשים מעזה. זה הפתרון של שלום. זה הפתרון שהילדים שלנו המוסלמים והיהודים ציירו ציורים שאיך נראה להם שלום. ומחר אני נוסע לירושלים ואני נותן את זה לנשיא המדינה בשם כל אחד ואחת מכם ברשותכם.